שלום לכולם. שלום לכולם. אנחנו ממשיכים בספר שבע פתילות בעניין שמירת הלשון. אבל לא על גבי לשון הרע, אלא על גבי נבלות הפה בר מינן. אנחנו לומדים ביחד את המוסר שכתוב פה על דברים שאדם חס וחלילה מקלל. בכוח הדברים אשר באדם היה לו להרגיל בדברי טהרה ולהגות בתורה. כתוב שאם יש לך דרך ארוכה ודרך קצרה, תלמד דרך קצרה, אל תאריך. אבל בדברי התורה אסור לאדם למעט ולקצר, אלא באדם צריך להרבות ולהאריך. אפילו שאמרו שלעולם ילמוד אדם תלמידו דרך קצרה, טוב להאריך מעט. למשל, כתוב בתורה, התורה היום מדוקדקת, כל מילה, כל אות מדוקדקת. והתורה אומרת את הבהמה הטהורה ואת הבהמה אשר איננה טהורה. אשר איננה טהורה. כמה אותיות וכמה מילים כדי לא להגיד חס וחלילה מילה מגונה, טמאה. ולא זו בלבד, אלא אפילו במילה דאלמה. זאת אומרת, לפעמים בן אדם מדבר לא על דברי התורה, אלא מדבר על סתם דברים. אסור להגיד דברים שהם ממש מגונים. כמו שכתוב באיוב, ותבחר לשון ערומים. ברמז, או בלשון נקייה צריך לדבר. גם כתוב בפסוק, בדעת שפתי ברור מדלו. כי הבורא יתברך שם פה לאדם לדבר בו דברים קדושים. בלשון הקודש, במקום קדוש. אל יתנף את פיו בדברים מכוערים, כל שכן בדברי נבלות, המסבבות למרגילים, הטבעיהם עצמם אבדון בעולם הזה ולעולם הבא. לשון נקייה, שפה יפה, זה מעלה, לא צחוק. הדרך המובחרת והטובה לגדור האדם עצמו כמנהג החסידים, שלא היה חפצה לדבר אלא בדברים שכולם תועלת ובלשון נקייה. לא סתם דברים שאין מהם תועלת, ולא בדברים לא נקיים. שתי נקודות. למה? למה הם היו מתנהגים ככה? כי הם אומרים, עם הפה הזה, עם אותו כלי, אני עכשיו מדבר דברי התורה, מתפלל, אז אני לא יכול לתמות אותו בדברים שאין בהם תועלת, או בדברים לא נקיים, או בדברים טמאים, חס וחלילה. והם אומרים, אנחנו רוצים לטהר את הפה בעולם הזה כדי שתצא נשמתו בטהרה, ואז היא תהיה יכולה להידבק תחת כיסא הכבוד. כי הפה הזה יהיה קדוש וטהור, אף פעם לא אמר דברים מיותרים, דברים לא נקיים. רב בר נחמני התעסק כל ימיו בטהרה. ואז, תוך כדי שהוא היה לומד, הוא היה אומר את המילה טהור, הוא מת. נפטר. למה? הרי כאילו שאלו אותו איזו שאלה, טהור, טמא, הוא אמר טהור, ואז הוא נפטר. ואז היא עשתה בת קול ואמרה, אשריך, רב בר נחמני שגופך טהור, ויצתה נשמתך בטהרה. לפיכך כל המתעסק בטהרה וידבר בטהרה, תצא נשמתו בטהרה ויזכה לאספקלריה המאירה. כן. אנחנו שמענו על הרבה אנשים שהיו שבויים בר מינן, שהיו מרביצים להם, מענים אותם, בשוטים, באש, חביב עליהם סיגריות, במים, מכניסים אותם לאיזה אמבטיה רותחת או קפואה, והיו מוכנים לסבול. ולא להודות. יש אנשים כאלה חזקים שלכם שלא הודו. נגיד לגלות סודות על איזה מדינה, לגלות סודות על החברים שלהם, לא הודו. עכשיו, האנשים האלה, אף על פי שרואים שאינה אלא מיטה זמנית, כאילו היו הורגים אותם לזמן מסוים, הם פשוט לא היו מודים. למה? כי הם יודעים בבירור שהיום או מחר ימותו. זאת אומרת, האנשים האלה לא היו מודים שום דבר בפיהם שהתחייבו בהודעתם הריגה. היו אומרים להם, תודו שהרגתם, והם לא היו מוכנים להודות. האנשים כאלה לא מוכנים להודות, למה? כי הם יודעים שאם הם יודו שהם הרגו, יהרגו אותם. אז הם אומרים, אני מעדיף לסבול מיטה זמנית, איסורים קשים ונוראים, כדי לא למות.
להרוויח חיי שעה, בן אדם היה מוכן לסבול איסורים וצער וסבל, ומקבלים את זה, מקבלים את האיסורים של העולם הזה, אבל לא, לא מוכנים להוציא דבר שיחייב אותם איתם. אז אנחנו יכולים ללמוד מזה לחיים הרוחניים שלנו. כמה וכמה ראוי. אנחנו הרי לא, אף אחד לא כופה אותנו, אף אחד לא גורם לנו סבל. רק כשאני יוצא הרע להגיד כל מיני דברים עונקיים, או להגיד דברים שהם הם חסרי תועלת. כמה אנחנו צריכים לשמור את הפה שלנו? הרי בדיבור כזה שאין לנו הנאה, אבל יודע שביומרו גדול אבנו מנסור, וידונו עליו מיטה עולמית והמינה. אז כמה בן אדם צריך ללמוד מזה שהיה לו לסתום ולבלום פיו מלאומרו? כי כל המנבל פיו, אז חלילה דינו נהפך עליו לרעה. כתוב בגמרא בכתובות. על כן, זה קשור לדף היומי. על בחוריו לא ישמח השם, כי כולו חנף ומהרה, וכל פה דובר נבלה, וכל זאת לא שווה פה בעוד ידו נטויה. מה זה? ועוד ידו נטויה, אמר רב חנן בר אבא, הכל יודעים, כלה לא נכנסת לחופה, אלא כל המנבל פיו ומוציא דבר נבלה מפיו, אפילו נחתם לו גזר דין של 70 שנה לטובה. 70 שנה עבד את השם, נחתם לו גזר דין של גן עדן. השם הרחם, נהפך עליו לרעה. אם מנבל את פיו. הגמרא במסכת שבת אומרת, בעוון, נבלות פה, צרות רבות ורעות וגזירות קשות מתחדשות בעולם. והגמרא מדברת בלשון סגי נאור, ובחורי שונאי ישראל מתים. יתומים ואלמנות צועקים ואינם נענים. וכמו שכתוב בפסוק, על כן על בחוריו לא ישמח השם. אמר רב חסדא, כל המנבל את פיו, מעמיקים לו גיהינום. לא סתם מקבל גיהינום, אלא עושים לו איזה יותר חמור. שנאמר, שוחה עמוקה כזרות, זהו מה שם יפול שם. אנחנו ממשיכים בספר, לא די לו למנבל את פיו שמשקץ פיו הנברת לטהרה, אלא שהוא נתעב בעיני הישרים והטהורים. ועוזבו הבושת והצניעות, שהן עמדות מובחרות שהובדלו לישראל זרע הקודש, והסימנים שבהם ניכרים מכל האומות. יש בושה לעם ישראל. ומי שיש לו בושה, הוא צנוע, הוא לא נעים לו להגיד דברים לא יפים. ומי שאומר דברים לא יפים, אז כביכול הוא כבר לא מעם ישראל. הוא כאילו דומה לגוי. שהגויים הם עזי פנים, נבלים ושחלים. הוא מחלל את שם קדוש ישראל ומעיד בעצמו, כשבן אדם מקלל הוא מעיד בעצמו שאין לו חלק באומה הזאת. כי עם ישראל ומהותם הם צנועים וביישנים, הם נקראים עם חכם ונבון. ויאמרו עליו, על אדם כזה שמקלל כל הזמן, שלא עמדו רגלי אבותיו על הר סיני, כי ישראל שעמדו על הר סיני פסקה זו המתן. אחרי שיצאו ממצרים הם כביכול נתהרו. אבל זה לא נטהר, אז הוא פנו לעולם על דבר סיפור. נמצא. עכשיו נבל את פיו ומאזין. זה לא יכול לחזור בתשובה אחר כך, אבל... כן, אבל אני לא חזור. יכול לחזור בתשובה, אבל... אין דבר לעמד לפני התשובה, אבל כשהוא עכשיו לא חוזר בתשובה. הוא אומר לך, עזור... אבל אם אתה אומר שלא עמדה, שהוא לא יהודי. לא אמרנו... איך הוא פתאום לא הפך להיות יהודי? תראה, זה לא אמרנו שהוא לא יהודי. אנחנו אומרים שהוא נעים לעצמו שהוא לא יהודי. למרות שהוא יהודי. הוא חותר, אבל הוא ממש עושה מעשה חמור, עד כדי כך, שהוא כאילו אומר, אני לא יהודי. הוא לא מתייחס למה שבעצם הוא מתחפה ממנו. כן, בדיוק, כי לא מתאים לו. מי שעמד בהר סיני, מי שאבותיו עמדו בהר סיני, לא מתאים לו לדבר בכזאת צורה. אז מי שמנבל את פיו ומאזין לנבלים, מתעב נפשו הקדושה ויורד לבאר שחת. אפילו שיחה קלה שבין אדם לאשתו מגידים לאדם לאחר מיתה. שנאמר, הוא מגיד לאדם מה שיחו. כמו שהוא מפורש בפרק כמה דחיגה, כל שכן הנבלות שמוציאים מפיו לפרהסיה. אבל כן, אנחנו ממליצים לאדם לבחור דרך טובה לאטום עוזבו משמוע הנבלה. יתאר פיו ולדבר בה אל דברי טהרה, כמו שכתוב בפסוק, כסף נבחר לשון צדיק. לדבר רק דברים טובים, רק פרגונים אחד על השני. לא לשון הרע, לא קללות, עוד דברים רעים, עזרת השם. נדבר עוד קצת על נושא מאוד מאוד חמור, שזה הלבנת פני חברו ברבים. אם אדם אומר כנגד חברו בכוונה דברים שכשחברו שומע אותם הוא מתבייש בהם,
אז זה נקרא שהוא מלבין את פניו בכוח הבושת שמקבל. הרי כשאדם מתבייש, הוא נהפך ללבן. והוא רוצה שכל העומדים שם ישמעו את הדברים האלה. אף על פי שהאומר יוכל להציל את כל מיני דבר. זאת אומרת, אתה אומר דבר על בן אדם, ובן אדם הזה יכול לענות. להגיד, לא עשיתי את זה, זה לא אני. זה לא נקרא שלא הלבנת את פניו. אם אתה, אם אדם אמר משהו שפוגע בשני, זה נקרא הלבנת פנים. וזה נקרא שופך דמים. למה? כי בן אדם יש לו דם. בכל מקום בגוף שלו, יש לו אדמומית. וכשהוא מתבייש, אדמומית עוברת. וכאילו הוא רוצח אותו, הרגו. הגמרא שם אומרת שהכל יורדים לגיהנם, ועולים חוץ משלושה. אחד מהם זה המלבין פני חברו ברבים. אמרו, נוח לו לאדם שיבוא על ספק אשת איש, ואל ילבין פני חברו, מפני שהוא כשופך דמים. היה אישה אחת, קראתי ככה סיפור, שהגיע לגיל 40 בלי ילדים. גיל 40. היא הלכה לאיזה בית הכנסת לשמוע, לקרוא תהילים. עשו תיקון שובבים, הלכה לקרוא תהילים. פתאום היא רואה שתי נשים שעושות צחוק ומדברות על מתכונים ביניהן. תני לי מתכון של עוגה, תני לי מתכון של עוף. באמצע האווירה, הקדושה, התהילים, היא העירה להם בכבוד, היא באה אליהם בדרך ארץ ואמרה להם, תסליחו לי, אבל אתם... זה לא מתאים לדבר ככה פה בבית הכנסת, תצאו החוצה. הם, במקום לקבל את התוכחה ב... אומרים, בראשת פנים ובצדק, התחילו לצעוק עליה. מי עד שתגידי לנו מה לעשות? מי עד שאתה משגיח פה? אתה אחראי פה? אמרו לה, עכשיו תבקשי מבורא העולם את מה שאת רוצה. את רוצה ילדים. עכשיו הלבינו את פנייך, תבקשי, וייתן השם, אולי תזכי. היא באמת ביקשה, שעכשיו היא לא מחזירה להם, והיא נעלבת ולא עולבת, והיא קיבלה. קיבלה ילדים. אתה רואה מפה שכשבן אדם מגיע לאיזה שפל, הקדוש ברוך הוא כביכול, יכול להיות שמעיקר הדין לא היה מגיע לה. לאישה הזאת, כי אתה רואה, היא הגיעה לגיל 40 ולא, כנראה עשתה כל מה שהיא ניסתה ולא הצליחה. אבל כנראה שמורה העולם ידע שעכשיו היא עשתה לפנים משורת הדין, היא לא ענתה, היא כאילו הרגו אותה והיא שתקה. היא יכלה כנראה לענות, הרי הצדק היה איתה. פה זה בית כנסת, זה לא מקום של צחוק. אז הקדוש ברוך הוא נתן לה גם לפנים משורת הדין. כתוב שאבום גילוי עריות ושפיכות דמים זה הדברים הכי חמורים. שאנחנו אומרים שאם בן אדם אומרים לא תהרג או תעבור על עבודה, על, על, על גילוי עריות או שפיכות דמים, אומרים בן אדם להרוג. ואנחנו משווים את הלבנת פנים לעבירות האלה. עכשיו, אין כל כך יצר הרע כמו שיש יצר הרע לגילוי עריות. גם אין כל כך, יש הנאה נגיד להלבין מישהו בצורה מסוימת, בסיבה מסוימת ובמקום מסוים, יש איזו הנאה של כבוד או של נקמה, אבל זה לא הנאה כמו גילוי עריות. וכשבן אדם רוצה לשפוך דמים, יש לו כעס עצום, שהוא מוכן אפילו לשפוך דמים, בשנאה. עכשיו, להלבין פנים אין את זה, אין כל כך כעס ושנאה להלבנת פנים. ובגלל שני הדברים האלה, גם אין הנאה כל כך גדולה, וגם אין כעס ושנאה כל כך גדול, לכן זה חמור כל כך גדול. אומרים לבן אדם, למה אתה מלבין את הפנים? השני. אבל זה לא הנאה כמו גילוי עריות, וזה לא כעס ושנאה כמו שפיכות דמים. אז לכן זה שווה. עכשיו, מי שמלבין פנים, יש בזה מחלוקת ראשונים עם זה למעשה. אם אומרים לבן אדם, תלבין פנים, או שאנחנו הורגים אותך. אם הוא באמת צריך להיהרג, באמת באמת צריך להיהרג, או רק כאילו צריך להיהרג. שקול, כן. שקול. אם זה למעשה, אם הוא צריך להיהרג או לא. ראה כמה יש לו לאדם לשמור פיו ולשונו ממצאי חברו ולהלבין פניו. אף על פי שיקבל בדבר הנאה גדולה, כל שכן שהוא בלי הנאתו, וינסה במדינה של גיהנום. בן אדם יכול ליהנות מזה שהוא מלבין את השני, על ידי זה שהוא נגיד נבחר לאיזה רשות העיר. סתם אני זורק דוגמה, לא רומז לאף אחד.
הוא יכול ליהנות מזה, כשהוא יהיה... כמו שעושים בכנסת, כשנבחר מישהו שלא מצא חן בעיניהם ויורדים עליו ואין כל זה, נקרא גם? מה? ודאי, הנה, אני אמרת לך. כי בעינן רעיך, לא? אבל הם ביניהם... קצת זה. סתם שהיא מדברת תורה ועדת המצוות, לא? פשוט לא. איפה לומדים הבנת פנים? שווה לבדוק את זה, אני לא יודע. לא, הבנת פנים, איפה לומדים בתורה? אתה רוצה ללכת כמוך? פשוט זה ללכת ללכת כמוך, לא? אם ככה, זה רק לאחר. אני לא יכול לדעת שאפיל עצמי כבשן מיני שבו... זה נגמר ברמז, מתאמר. מתאמר, כן. אבל אתה אומר מהאיסור עצמו. אז איסור הפסוק כבר, ואת תחיל כבר. עכשיו אנחנו רואים מיהודה ותמר, שאפילו שבן אדם מוזר לא להרוג את עצמו, אז לחילה לא לאבד את עצמו, שמה אומרים לבן אדם, תפיל את עצמך לכבשן האש ואל תלביד מפני חברך ברבים. תמר הזאת היא יכלה להגיד ליהודה, זה אתה הזה ש... שאני מעוברת ממך. אבל היא אמרה לא, אם יפסקו עליי שאת מסרף, אז היא הייתה מוכנה להסרף, אבל לא להבין פני יהודה. ויהודה נגרתי. אז אנחנו מתפללים שהשם ייתן לנו עזר וסיוע לשמוע את פינו, שוננו, מדבר רע, שבעזרת השם נזכה לגאולה השלמה וברד ימינו ולומר אמן. אז הקימו ברוכים. אמן ואמן.